יש לנו הזדמנות לעשות הסכם שלום היסטורי עם לבנון. הנשיא טראמפ מתכוון להזמין אותי ואת נשיא לבנון כדי לנסות לקדם את ההסכם הזה. ההזדמנות הזאת קיימת משום שמאז מלחמת התקומה אנחנו שינינו עד היסוד את מאזן הכוחות בלבנון. אנחנו הפעלנו את הביפרים, אנחנו חיסלנו את מצבור הנשק העצום של 150,000 רקטות וטילים שנסראללה הכין להחריב את ערי ישראל. אנחנו חיסלנו את נסראללה. והמאזן הזה השתנה בצורה כזאת שהתחלנו לקבל קריאות מלבנון בחודש האחרון, לקיים שיחות שלום ישירות בינינו לבינם, דבר שלא היה למעלה מ-40 שנה. אני נעניתי לקריאה הזאת, והסכמתי לפסק זמן, או יותר נכון, להפסקת אש זמנית של 10 ימים, כדי לנסות לקדם את ההסכם שהתחלנו לדון בו עם פגישת השגרירים בוושינגטון. לשיחות השלום האלה יש לנו 2 דרישות יסודיות. 1, פירוק חיזבאללה מנשקו. 2, הסכם שלום בר קיימא, שלום מתוך עוצמה. כדי להשיג את הפסקת האש, חיזבאללה התעקש על 2 תנאים. התנאי הראשון, ישראל חייבת לסגת מכל שטחה של לבנון, עד הגבול הבינלאומי. תנאי שני, הפסקת אש במתכונת שקט תמורת שקט. לא הסכמתי לא לזה ולא לזה, ואכן 2 התנאים האלה אינם מתקיימים. אנחנו נשארים בלבנון ברצועת ביטחון מעובה. זה לא 5 הנקודות שהיו לפני שהגעת הערים. זה רצועת ביטחון שמתחילה בים וממשיכה עד הר דוב ומבואות החרמון עד גבול סוריה. רצועת ביטחון של 10 קילומטר עובי, שהיא הרבה יותר חזקה, הרבה יותר עצימה, הרבה יותר רצופה והרבה יותר מוצקה ממה שהיה לנו קודם לכן. שם אנחנו נמצאים, אנחנו לא יוצאים. זה מאפשר לנו קודם כל לבלום את סכנת הפלישה לתוך היישובים שלנו, ושנית, זה מאפשר לנו למנוע ירי של נונטט ישיר לתוך היישובים. היישובים עכשיו מוגנים משתי הסכנות הללו. כמובן, יש עוד בעיות. יש עוד טילים שאנחנו צריכים, או יותר נכון רקטות שעדיין נשארו להם. גם בזה נצטרך לטפל, כחלק מאותה התקדמות להסכם ביטחון והסכם שלום רציף. אבל יש דבר נוסף, ואני רוצה להגיד לכם מהו. אני דיברתי עם הנשיא טראמפ עכשיו ביומיים האלה, והוא אמר לי שהוא נחוש בצורה אדירה להמשיך גם את המצור הימי, וגם להביא לפירוק יכולת הגרעין של איראן, מה שנותר ממנה. הוא לא מוותר על זה, הוא בטוח שיכול לסלק את האיום הזה אחת ולתמיד, בהמשך לדברים הגדולים שעשינו יחד. כמובן נטפל גם באיום הטילים, גם ביכולת העשרה, אני לא מפרט. יש פה 2 מהלכים חשובים מאוד, שיכולים לשנות את מצבנו הביטחוני והמדיני באופן יסודי לשנים הבאות. בעזרת השם נעשה, בעזרת השם גם נצליח.